זה רוטב עם שניצל! טוב, מה יש צמחוני? דג! דג זה לא כל כך צמחוני, אז תתני לי בבקשה מהשניצל. תודה רבה. באתי מאוד מאוד מרחוק. את יכולה אולי להביא לי עוד אחד? אין! אבל... אין! אני ממש... אין! יש לך אין! צלחת! אין! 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 יש לך צלחת! אין! אין! נודן! Как дела, Светлана, хорошо? Хорошо, нормально! Шницель! Хочешь, что руки? Так. пока-пока. תגידי, את יכולה בבקשה להגיד לי, איך אומרים, אפשר שניצל בבקשה ברוסית? תודה רבה. סווטה, לקושקה שניצל. Закуска! Сами! Мики, они потом! תודה שאתה שואל. מה קורה? כל סווטה? כן, חיים, תודה רבה. מה קורה? כל טוב? מה קורה? כל בסדר? כן, כן רות, אני באה הביתה. טוב, כיבדה אותנו בנוכחותה היום מלכת אסתר שהגיעה
הגיע ממקום רחוק מאוד. תנו לו בבקשה כפיים. באמת, כמה דברים לפני. סטודנטים בני העדה האתיופית, סיסקו, הזנק, שולחנות חדשים, כיסאות חדשים, תקרה חדשה. תודה רבה. קבלו לבמה את נוריאל והצל למחוזת שבת. כדי להגשים חלום אחד מעולה, יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את עיניהם. את עם האדום, אחורה, אחורה. תסדרו אותם שם, תסדרו. עמנואל, תגביר את אורן, יפה. כדי להגשים חלום אחד ישן ומקום בלב. את שרה נורא, אחורה, יפה. דנה, איפה דנה חיילת לעלות לבמה? לעלות יפה. כדי להגשים חלום אחד ישן. את עם הלבן, קחי את המיקרופון, תתני חזק לזאת עם האדום בראש. חזק, מיליון חנויות ומיליון. אחורה. ומקום בלב. המקום תודה רבה לנוריאל והצל, הם באמת משהו מיוחד. עכשיו קבלו בבקשה את סימה, אם בית מרכזית אמזלג, לברך בשם דוברי הספרדית. Quiero agua, por favor. ¿Tienes fuego? Adiós, amigos. Muchas gracias. תודה רבה לסימה, אם בית מרכזית אמזלג. קבלו בבקשה לבמה את סטנדאפיסט הבית שלנו, יורם סבן. אוי, סליחה, אתה לא התכוונתי. שמעתי שבאת לתרום לכפר, תסתכלי למעלה, לפר ההכתיב. תחשב אותך כמו נינג'ה, יורם הזה משחק אותך כמו נינג'ה, אין דברים כאלה. מה עושה? שאמא שלך ילדה אותך? גם רצתה לחזור אותך אבל אמרה, מה אני אעשה עם הזיכוי? סתם, שמעתי שאת, מה זה זבל? אבל לא סתם זבל. נכון, יש את השקית של הזבל? זה תמיד שמטפטף של הזבל. אז מיקי הזה, מה זה חרא של בן אדם? אוי, פתיחו, שמעתי. אני הייתי יום סבן, תודה. טוב, תודה רבה ליורם סבן, סטנדאפיסט הבית שלנו. הוא באמת משהו מיוחד. ונמשיך בקבלת שבת. אסתר מלכה, מה את עושה פה? מרדכי יהודי, מה אתה עושה כאן? כל היהודים
אבל מרדכי, אני לא יכולה. תראה את כל הילדים המקסימים האלה, הם באו לעשות לי ביקור כל כך יפה, אני לא יכולה ללכת. אבל זמן כל הילדים תלוי לך, אין שאלה. טוב, מסתבר שתם הביקור, אז קובי, קריוקי? מדהימים. יש לנו את התוצאות, אז ככה, התוצאות של התחרות המחוזות אישית. אז בקבוצת אריה, אילנה.